אל יחשוב אדם שאפשר לחיות חיים רוחניים בלא אור התורה, כשם שאי אפשר לחיות בלא אור ואוויר, בלא מזון ומשתה. עוד יותר ויותר מזה, אי אפשר לחיות בלא חיות התורה. ואם רואים אנו בני אדם רחוקים מן התורה וחיים, באמת מידת רוחניותם היא רק לפי אותו הערך שהם קשורים אל התורה, או אל אותם שהם חיים חיי התורה, או שיש בהם בסתר נשמתם איזה אוצר של ירושה מהשפעת חיי התורה, שאבותיהם זיקו להם בדורות הקדומים, ותלמידי חכמים העומדים בסוד השם דינם מברזי תורה, כדין כל העם עם כל התורה, עם כלל התורה, והם מוכרחים לקבל חייהם היסודיים על ידי שפעת סתרי תורה.